נו, אתה... פניה כזאת של ערבית. ומה הם עשו? הם זרקו אבן ופגעו ביד שלו כלפי הרובה, ומה קרה? היד שלו נשברה. עשו רחב הביתה. זה היה סוס. היו לנו גם סוסים, לא לעבודה, לא לרכיבה. הסוס הזה איננו כבר. זה היה סוס לבן. סוס לבן, כן. הוא תמיד קשה על רגל.